יחד איתנו כאן דבורה ורדית בר אילן, שלום לך דבורה. שלום. את מורה למודעות, ודווקא בימים האלה שהם כל כך מאתגרים מסביב, יש תדר, מדיטציה, קול, אולי איזושהי קריאה למודעות שאת מביאה כאן ועכשיו. בבקשה. אני רוצה להעביר עכשיו מדיטציה על שלום, שאני מאמינה שהוא יבוא ויהיה כאן לפני כל המרחב. ולכבוד זה אני מזמינה אתכם, אתכם, לעבור איתי את המדיטציה הזאת מדי יום, בשעה קבועה, ולראות שזאת אפשרות ממש ממש נוכחת. אז אני אתחיל. בבקשה. תעצמו עיניים ותיקחו נשימה עמוקה, עגולה, ועוד נשימה. תשבו במקום שנעים לכם לשבת. תנשמו דרך כל הגוף, מכפות הרגליים ועד הקודקוד. מכפות הרגליים ועד הקודקוד. נתנו לנשימה לצאת מהקודקוד ולעבור בחזרה לאדמה ואל כפות רגליכם. כל נשימה שנכנסת לתוך הגוף, תנשמו את המילה תאפשרו תוך כדי נשימה, תאפשרו לעצמכם לעשות שלום עם כל פינה בגוף, עם כל תא ותא, עם כל איבר שאתם לא בשלום איתו, עם כל איבר שאתם בשלום איתו. ותנו לנשימה לעבור בלב, בתוך הלב, סביב הלב. תראו איך הנשימה פותחת את לבכם ומרחיבה אותו עוד ועוד. למטה האדמה, למעלה השמיים, והנשימה היא החיבור בין שניהם, משכינה שלום בין האדמה והשמיים, בין השמיים והאדמה. כל אחד מאיתנו צינור של שלום. כל אחד מאיתנו מעביר דרכו עכשיו את חוויית ההשלמה, את חוויית השלום. בהדהוד הזה של השלום, כשהלב שלנו מתרחב והולך, מתרחב והולך, תראו שהלב עכשיו הוא חלל מלא באור של שלום,
חלל מלא באור של שלום. להבה של שלום בתוך הלב שלנו. להבה של שלום בתוך הלב שלנו. תנשמו את התדר של השלום. כשאנחנו נושמים את התדר של השלום, אנחנו רואים איך הוא מעורר את הלבבות של כל מי שקרוב אלינו, וכל המעגל של הקרובים לנו, התדר של השלום נוגע בליבם ומהדהד בו. תראו איך המעגל של אלה שהשלום נגע בליבם מתרחב, וכל אחד שהתדר של השלום נגע בו מעורר עוד מעגל סביבו של הקרובים לו, של ליבם נפתח אל השלום. עכשיו יש סביבנו מעגל של מעגלים, מעגל של מעגלי שלום. כל אחד ממעגלי המעגלים פותח עוד מעגל של הקרובים לו. וכבר אנחנו עטופים בכמה וכמה מעגלים של שלום, שפותחים עוד מעגלים של שלום. ועוד מעגלים של שלום. והלבבות נפתחים, כל לב נפתח, מחבר בין שמיים וארץ, בין ארץ לשמיים, ומתחבר ללבבות שלידו. אנחנו במעגלים דפקים ובמעגלים אנכיים. כל החלל שסביבנו מתמלא בלבבות, לבבות שנושמים שלום. לבבות שרואים שלום, שמאמינים שלום. והמון קשתות צבעוניות מתחילות להיות סביב כל המעגלים. המעגלים מתרחבים ומתרחבים. מתרחבים מיישוב ליישוב, מעיר לעיר. רחבים על פני כל הארץ הזאת, מגיע
לגבולותיה ולאין גבולותיה. אל הים, אל המדבר, אל הירדן, אל החרמון, אל הרי הגליל. כל הגבולות נושמים שלום. הגבולות נושמים שלום. והאנשים נושמים שלום. והאדמה נושמת שלום. והשמיים מורידים גשם ביתו, גשם של שלום. והשלום עובר את הגבולות ומתפרס הלאה. הלאה והלאה, על פני כל המזרח התיכון. אנחנו נושמים שלום. יוצרים שלום, בוראים שלום. יראו שלום. אנחנו חיים במקום שרואה שלום. יראו שלם. כדורי השלום האלה הם כדורים של שמחה, והם רוקדים וקופצים ומפזזים, מלאים באור, באור של שלום, באור של אהבה, בחום של אהבה, בתשוקת חיים, בתשוקה, בשמחה, בידיעה שהכל אפשרי עכשיו וכאן. אנחנו רואים ארץ שמחה, מזרח תיכון שמח, ועולם שנדבק בשמחה הזו. כל כך הרבה אנשים סביבנו רוצים לחוות את השלום הזה, של פיסת העולם הזאת שחשובה לכל כך הרבה אנשים בעולם. תודה רבה לך, דבורה. אני מרתק ומרגש.